בעזרת השם נעשה ונצליח היום נלמד כמה דברים נפלאים, את היסוד ואת הבסיס שבעצם כל אחד צריך להכיר. לפעמים בן אדם אומר, אני נולדתי במשפחה בעייתית, אני נולדתי להורים חילונים, יש לי בעיה. יש הרבה פעמים כאלה שלצערנו ההורים לא שמרו נידה, אז הבנים יוצאים כמו הפרצוף שלהם, במקרה הטוב, במקרה הפחות טוב, רשעים וחצופים ועוד. ואדם לפעמים אומר, רגע, אני הגעתי ממקור כזה, אני הגעתי ממקום בעייתי שכזה, אז למה אני אתחיל? יש הגמרא אומרת במסכת נדרים דף כף עמוד ב' על הפסוק, ובאותי מכם המורדים והפושעים בי מארץ מגוריהם, פסוק ביחזקאל כף למד ח', שזה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יוציא את המורדים ואת הפושעים. אומרת הגמרא, מי זה המורדים והפושעים? אלא בני תשע מידות. כשאדם היה עם אשתו, אם הוא היה באחד מהתשעה דברים הללו שנאמר, הבנים יוצאים פגומים. בני אסנת משגעך, זה ראשי תיבות, הגמרא אומרת. מה זה ראשי תיבות אסנת משגעך? בני אימה, בני אנוסה, בני סנועה, בני נידוי, בני תמורה, בני מריבה, בני שחרות, בני גרושת הלב, בני ערבוביה, בני חצופה. כל הדברים הללו, לפעמים יש אדם אומר, תקשיב, הוא אומר שהוא מסכן, כל התשע מידות עליו. כל התשע מידות. אבא שלו היה שיקור, היה לא ידע מי, בני תמורה, בני אימה, כל הזוועות האלה. וביניהם קל וחומר שזה לפעמים בני הנידה, השם ירחם. השם ירחם. זה אומר, איך אני, מה? אני עכשיו יבוא ואני אגיע לאיזה דרגה כלשהי, אני אגיע לאיזה קדושה כלשהי. הוא אומר, אני גדלתי עקום. אתה מבין? אני גדלתי עקום. איך יכול להיות שדרדרים יהפכו לטוטים? הוא אומר, אני דרדר, אם אני דרדר, נגמר. מה עושים? אז היום אנחנו נבוא נדבר על זה. רבנו האריזל בשער הפסוקים, רש ספר איוב, כותב שתרח, מי היה תרח? אבי אברהם, בעל את המטלה אשתו בימי נידותה. תרח לא היה צדיק. תרח בעל את אשתו בימי נידותה. ומזה נתעבר אברהם אבינו. שמעת? אברהם אבינו הגיע מאישה נידה, מבן הנידה, מטומאה של נידה. אף על פי שעדיין לא היה את הציווי הזה, אבל הטומאה של הנידה הגיעה מחטא של חווה, מאותה זוהמה, אז היה בו את הדבר הזה. אמנם אומר רבנו האריזל, וזה היסוד שצריך לדעת, כשגובר הטוב של הנשמה הזאת, לא די שהיא נתקנת, אלא גם היא מתקנת כל הקרובים לה. אומר, הנשמה הזאת שמגיעה ממקור הטומאה, אם היא נתקנת, אם היא עולה ומתגברת על כל הזוועה וכל הדברים וכל הטומאה שהיא הגיעה, היא מעלה איתה את כל הקרובים בה. למה? כי היא הייתה בעמקי הטומאה, ועכשיו שברה את השערים של הטומאה, פרצת השערים, הרבה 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 נשמות ונפשות מהים יוצאים משם. וזהו שאומר, אומר הכתוב באיוב פרק י' פסוק ד', מסביר רבנו אריזל, מי ייתן טהור מטמא לא אחד. לפעמים הטהור יוצא מתוך הטמא. מי עושה את זה? לא אחד, לא בורא עולם. ואז הוא בא ומגלה יסוד, ובזה תבין כמה צדיקים גדולים היו בני גויים או בני רשעים ועמי הארץ. שים לב, למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? רבי עקיבא, בן גרים, רבי מאיר, צצאים של נרון קיסר, שמעיה ואבטליון, רות המואביה, כל שושלת בית דוד, למה מגיעים מכזה, ממקומות של טומאה? אשריהם שמתגיירים, אבל השורש, למה? אומר, מי ייתן טהור מטמא לא אחד.
כדי לשבור כמה שיותר ולהכניע כמה שיותר את כוחות הטומאה, צריך מישהו שיבוא מכוחותיהם. עד כאן דברי רבנו האריז"ל. עכשיו השאלה המתבקשת, איך עשה את זה אברהם אבינו? כולנו יודעים על מידת החסד של אברהם אבינו, כולנו יודעים על המידה הנפלאה הזאת, אבל יש משהו שלא ידוע ועל זה אני רוצה לבוא לדבר. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, דף י"ד עמוד ב', 400 פרקים היו לו לאברהם אבינו, רק במסכת עבודה זרה. 400 פרקים. לנו, כמה לנו יש? 5 פרקים. איפה נעלמו 395? נעלמו. מה אברהם אבינו היה עושה בכל הזמן שלא מגיעים אליו אורחים? יושב ולומד, זקן ויושב בישיבה, הייתה ישיבה עד שם ועבר, יושב ולומד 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 ולומד. האמרה אמת מגור, רבי מגור, בליקוטים על הש"ס במסכת עבודה זרה בסוף המסכת, הוא מסביר דבר נחמד. הוא אומר, לנו יש 5 פרקים. אברהם אבינו היה לו 400 פרקים. איך זה? מה נעלם? ואז הוא מסביר, על פי מה שמבואר במדרש, בשיר השירים רבה, פרשה ו', על הפסוק, בשיר השירים פרק ו', פסוק ח', 60 הם המלאכות ו-80 פלגשים והעלמות אין מספר. 60 הם המלאכות, אומר המדרש, אלו 60 מסכתות של הלכות. ש"ס, כל הש"ס, 60 מסכתות. ו-80 פלגשים, אלו 80 חבורות בינוניות, שיושבות ועוסקות בתורה. מה זה ה-80 חבורות? ה-80 הכוונה זה 80 דרכים איך להבין את 60 המסכתות האלה. אז אומרים ככה, במסכת עבודה זרה יש 5 פרקים. וכיוון שכל פרק יש 80 דרכים איך ללמוד אותו, כמה זה 80 כפול 5? 400. זה 400 הפרקים שאברהם אבינו היה לומד. ממשיך ואומר רבי מגור, הפרק האחרון, פרק החמישי, הסוחרת הפועל. שם כתוב הסוחרת הפועל לעשות ביין נסך. אדם לוקח פועל, תעבוד לי ביין נסך, תסדר לי את החביות של היין נסך, תכניס, תוציא. אסור לו לקחת על זה שכר. זה בדף סמך ב' עמוד א'. למה? אתה נהנה מאיסורי הנאה, יין נסך יין של עבודה זרה. לא סתם יינם. יין נסך כפשוטו, סתם יינם, זה לא יין של עבודה זרה, הוא רק אסור בשתייה. אז יין נסך אסור בהנאה. שכרו אסור. אומר הרב, רבי מגור, יש לרמוז בזה שבאו לומר שעל האדם יש לעשות הכל לשם שמיים. על האדם לעשות הכל לשם שמיים, שלא על מנת לקבל פרס, ומאדם כזה בדלים ממנו כל מיני עבודה זרה. אומר, רק אדם שבא ואומר, אני עושה לשם שמיים. מה זה לשם שמיים? לשם מי שאמר והיה העולם. הקדוש ברוך הוא אומר שציוויתי ונעשה רצוני. מה זה שציוויתי ונעשה רצוני? למה אתה עושה? ככה. למה? ככה. מה זה ככה? ככה השם ציווה. פה זה מתחיל, פה זה מסתיים. יש טעמים, יש מדרשים, יש נחמד, יש... אבל מה העיקר הטעם? שאמרתי ונעשה רצוני. אומר, כשאדם עושה ככה, בדלים ממנו כל ענייני עבודה זרה. ואומר שאברהם אבינו הרי היה הראשון שעבד את הבורא לשם שמיים. אומר, ב-400 הפרקים הללו, מה הוא עשה?
ב-400 הפרקים הללו. עבד את הקדוש ברוך הוא, למד תורה נטו לשם השם. והוא הגיע לתכלית המעלה. מה זה תכלית המעלה? הוא אומר, כל צדיק וצדיק, המשנה האחרונה בשס, מסכת וקצין, כל צדיק וצדיק יש לו שי עולמות, 310 עולמות. אומר, אם תיקח שי עולמות, 310, ואת העוד צדיק, שזה כנגד הצדיק עצמו, זה 400. אומר, זה ה-400 הפרקים שאברהם אבינו ניצח על ידו את העבודה זרה. מה הפירוש? התכלית של הלימוד לשמה. התכלית של לימוד בשביל אהבת השם, כי הקדוש ברוך הוא ציווה. פה זה מתחיל ופה זה מסתיים. יוצא שאברהם אבינו, קודש הקודשים הזה, אבינו אברהם, הסבא הזקן של כולנו, הצליח להכניע אפילו את התומעה של הנידה, את התומעה הנוראה, אבא שלו לא היה רב, אבא שלו לא היה רשע. על ידי עמל התורה. בזה אנחנו נבין כמה וכמה דרכים שרבותינו באו ועמלו בתורה וזכו לדרגות גבוהות. יש לנו הרי כמה וכמה דברים של חז"ל שבאו ואמרו דברים נפלאים, מה הכוח של אדם שעוסק בתורה? כמה האדם יכול לבוא ולשבור את כל כוחות הטומאה, את כל הדברים, את כל הבעיות, את כל החששות? מובא באבות רבי נתן, בפרק ט"ז, משנה ז', בתנא דבאליהו זוטא, פרשת ט"ז, את המעלה של לימוד התורה. ובתנא דבאליהו, שם בפרשת ט"ז, כתוב, כל הנוטל על ליבו דברי תורה מעבירין ממנו הרהורי עבירה, הרהורי יצר הרע, הרהורי זנות, הרהורי אישה רע, הרהורי עבודה זרה. מובא במדרש תהילים, סוף מזמור ל"ד, אם עמד עליך יצר הרע, אכילהו לחמה של תורה. יש בזוהר פרשת וישב, דף קצ"ק עמוד א', אמרי. אך כנראה רבי יהודה, קדחמי ברנש דהרורין בישי נתיין לגבי, כשהאדם רואה שמגיעים אליו הרהורים רעים, יתעסק באורייתא וכדי נתעברו מיניה. ישר יש לו מחשבות לא טובות, עניינים, לאו דווקא של עבירה. לפעמים זה דיכאונות, לפעמים זה פחדים, חששות. ישר תשב, תעסוק בתורה, הכל יעבור. אמר רבי אבא, כדאו סית רבי שעתי למיפתי ללברנש, יאמה שכלה לגבי אורייתא והתפרש מיניה. בא אליך עץ הרע, מפתה אותך. תאוות אכילה, תאוות נשים, תאוות הכעס, תאוות המידות, גאווה. רוץ, רוץ, שב, תלמד, תלמד תורה, הכל יעבור. זה מה שמובא גם בירושלמי חגיגה, פרק א' הלכה ז', הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו שהאור שבא מחזירה למוטב. יש סגולת התורה לרום קדושתה לבוא ולבטל את הכוח של היצר הרע. יש ספר שנקרא אמת ליעקב, חיבר אותו אחד מחכמי דורנו, אברך תלמיד חכם הרב שרביט. הוא כאן, שכן שלי, נתן לי את הספר, ספר טוב מאוד. הרבה דברי מוסר והתעוררות. הוא מביא שמה בפרק תכלית החוכמה בעמוד קופבב, שרבי יעקב אבוחצירא פירש כנגד מה שחז"ל אמרו שיש שבע שמות ליצר הרע, כנגד זה יש שבע שמות לתורה. זה כנגד זה, זה מבטל את זה. ובאמת רבנו הרמח"ל בדרך עץ החיים, הוא גם מביא את זה שמה באמת ליעקב, בספר שלו, עמוד קופז, הוא כותב, אין לך דבר שמחליש כוח הסיטרא אחרא כי אם עסק התורה. אפילו יותר מזיכוי הרבים. מה שמחליש את היצר הרע, הופך את היצר הרע כאילו הוא קיבל בונו, כאילו הוא מקבל כאבים. הכי מחליש אותו, שהוא לא יוכל להזיק, לא יוכל לפתות, זה יצר הרע. זה לימוד תורה. וככה הוא כותב. אין לך דבר המחליש כוח חסיד רעך כי אם עסק התורה. כמו שהוגד לנו שבימי המנוח החסיד המקובל האלוקי, המקובל הגדול, רבי שמשון,
אסטרופוליר. כשהייתה גזירה רחמנה ליצלן בשנת תפחת, השביע הרב הנזכר למעלה את מידת הדין, את השטן וכל גונדה דילה. על מה ולמה את מקטרגת על עמנו בני ישראל יותר מכל האומות? זה אדם שיכול לבוא ולשאול את מלאך המוות. מה אתה רוצה מעם ישראל? מה אתה רוצה מאיתנו? למה, למה, למה? תראה איזה זוועות, מי שיקרא את התיאור של הזוועות הנוראות שהיו שם בתף ח' ותף ת'. לא פחות מימות השואה, אם לא יותר. זה לא היה בהיקף כזה. אבל איזה זוועות. ומי נרטפו, מי נרצחו? השח הקדוש היה שם. ועוד ועוד הרבה הרבה גדולי תורה וקדושי עליון. אמר, על מה, על מה אתה... מה השטן רוצה מאיתנו? מה עשינו לך? השיבה לו מידת הדין, השטן, המקטרגים, התבטלו מכם שלושה דברים אלו ויחזור מקטרוגי. אמר, אם אתם מוכנים לוותר על שלושה מצוות, שלושה מצוות, שלוש מצוות, שבת, מילה ותורה, אני מבטלת את הקטרוג, וזהו. לא יהיה את הפרעות תפחת תפתת. מיד ישיב להרב הנזכר למעלה, יאבדו הם כהנה וכהנה, ואל תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה חלילה. ועל זה כותב הרמח"ל שם בדרך עץ החיים, הרי תבין ותדע שלימוד תורתנו הוא ליצר הרע ולסטרא אחרא שם המוות, ולאחרינו בית ישראל הוא שם חיים, ובפירוש ציווה הנביא, אותי עזבו ואת תורתי לא שמרו. ודחשו חכמנו זיכרונם לברכה, על ויותי עזבו ואת תורתי שמרו. ועסק התורה הוא ראש לכל התיקונים. זה הראש לכל התיקונים. זה התכלית של כל התיקונים. זה מעל הכל. זה מעל הכל. אבל מה הוא ביקש? השטן כדי לבטל שבת מילה ותורה. שבת זה המקור הברכה, כל השפע יורד מזה. מילה, שמירת הברית, כל הנושאים, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא חותם בבשרנו, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ותורה שזה מחליש את הכוח של הסטרחה. אני רמזתי בזה על דרך הרמז, זה מה שכתוב בתורה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. פסוק בספר שמות, פרק א', פסוק א'. מה הפירוש? אמרתי שמות, ראשי תיבות, שבת, מילה ותורה. אם יש לך שבת, מילה ותורה, אתה יכול אפילו לבוא מצרימה. אתה נכנס לתומה, למצרים, הכל הכל, אתה תהיה שמור. סטרא אחרא לא תוכל עליך. שבת, מילה, שזה פגם הברית, שמירת הברית, כל הדברים הללו. ותורה ועסק התורה. לכן חשוב אדם שעוסק בזיכוי הרבים, לצערנו הרבה פעמים הוא נכנס למקומות בעייתיים. שואלים אותו כל מיני שאלות של זוועה. הוא רק קורא את השאלה, הוא רוצה להקיא. כל מיני מטומאת ארץ העמים, מטומאות מצרים, מסדום, מזוועה כזאת. חשוב שיקפיד בכל הדברים הללו, שזה שבת ומילה, כל ענייני הברית, קדושת הברית, והכי חשוב תורה. תורה, עמל התורה, אין יום בלי תורה. אין יום ללא תורה. תורה ותורה ותורה ותורה. וזה התיקון הכי גדול. אדם אומר, אתה יודע מה? אני עצום, אני אסתגף. זה בסדר, זה טוב לשבירת התאוות, לכל העניינים הללו. אבל יש לך כאן משהו, דבר גדול ועצום ונורא, שנקרא תורה. ומי מעיד על זה? השטן בכבודו ובעצמו. השטן. השטן אומר, לא, לא, זה תורה לא. תעשה מצוות, תעשה תיקון, כן, תורה לא. איי איי איי, וכמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על אלו שלומדים תורה, שחלילה לא יבואו ויפסיקו את התורה. מובא בזוהר הקדוש בשמות, דף י"ז עמוד ב', שרבי יוסי יצא לדרך, רבי יוסי נפק לאורך, ואבי רבי אחא בר יעקב, אזיל אימה. הלכו שתי התנאים, רבי יוסי ורבי אחא בר יעקב, שתי המוראים. שתיהם לומדים ביחד, מה עושים בדרך? תוך כדי רבי יוסי שתק, לא דיבר בתורה. פתאום, רבי יוסי שם לב שיש נחש שרודף אחריו. רבי אחא חושב עדיין בלימוד, לא שם לב. רבי יוסי מתחיל לרוץ, לרוץ, והנחש רודף אחריו. עד שרבי יוסי נפל ונפצע.
אחד לו דם, מי הפה? אז הוא אמר לרבי יחיא, לא ראית את הנחש אחריי? יש פה נחש. אמר לו, לא, אין פה כלום. פתאום יצא בת קול מהשמיים, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה. מה זה רק אתכם ידעתי? אומר אלוקים, אין לי עוד אחרים שיעסקו בתורה. אין לי מישהו שיקיים את העולם. אתה רבי יוסי הולך בדרך ואתה מפסיק בתורה? אני שלחתי את הנחש. מי זה הנחש הזה? זה הסמכמם בעצמו, זה השטן. הנביא עמוס, כשאומר את זה בפרק ג' פסוק ב', רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, הוא אומר את זה לנו כדי לבוא ולעורר אותנו. אתה זה שמחזק את העולם, אתה זה שמנהל את העולם, אתה זה שהקדוש ברוך הוא סומך עליו, שתקיים את ימלוא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ ושמתי. דרך אגב, הרב צדקה, ושמעתי מהרב גדעון בן משה, שהוא תמיד היה שומע מהרב צדקה בפורת יוסף, שאומר, תמיד הוא היה אומר להם בישיבה, אם יש איזה חומרה בהלכה או כל דבר אחר, אומר, אתם בחורי ישיבה צריכים לעשות אותה. למה? אומר, כי אין מי שאחריכם. אין. הרי אם אתם לא תעשו, אין. מי יעשו את זה? בעלי בתים, אנשים שבקושי יודעים הלכות, אנשים שבקושי שומרים תורה ומצוות, כל הזהירויות, כל המעלות, כל הדברים הללו, אתם צריכים לעשות. כי אין מי שאחר שיעשה. הרבה פעמים האדם אומר, אתה יודע מה? אם אני לא אשמור, מישהו אחר ישמור. לא, אין מישהו אחר. אין מישהו אחר בבני התורה. אתם בשורה האחרונה. מעין זה אותו דבר גם על לימוד התורה, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה. מה זה רק אתכם? אתם, עם ישראל, הבחירים של הבחירים של כל האומות, ואתם מנהלים את העולם. אתם לא יכולים לבוא להגיד, אני יוצא להפסקה. אין לצאת להפסקה. ולכן הדבר הזה חשוב, כשאדם רוצה לבוא ולעקור את אותם כוחות התאומה, אך ורק על פי כוחות הקדושה. ואברהם אבינו בחר לעקור את 400 כוחות התאומה. ככה מביא הבן איש חי ועוד ספרים, שיש 400 כוחות התאומה, וזה הסוד של הפסוק. שעשיו הגיע ליעקב, והנה 400 איש עמו. 400 איש עמו. מה זה 400 איש עמו? זה כוחות התאומה. דרך אגב, האות תף, שהמשקל של ה-400, איך כותבים אותה? תף פי. תף פי. תף פי זה גימטריה פלון. אשתו של השטן. וכנגד זה הגימטריה תלמוד בבלי. תבחר איך להכניע אותה. אך ורק על ידי תורה. כבר ידועים דברי אור החיים הקדוש שהבאנו ואמרנו כמה פעמים, שהגלות האחרונה לפני הגאולה תהיה תלויה אך ורק בתורה. וכל זמן שעם ישראל לא יבואו ויעסקו בתורה, משה רבנו הוא הגואל הראשון או הגואל האחרון. נשמת משה רבנו, ומשה רבנו לא רוצה לבוא לעם שבטלני מהמצוות. ככה אומר האור החיים הקדוש. מה זה אומר? בטלני מהתורה והמצוות. אתה יכול לעשות תורה, אבל לא, אני אלך לראה סרט. אתה יכול ללמוד תורה, אתה לא טיפש. לא, אני אלך, יעשה משהו. כאן אנחנו מלמדים אותנו, שבמיוחד אותם האנשים שרוצים להתעסק בזיכוי הרבים, בכל הדברים הללו, בחסד, כל... העיקר זה תורה. למה? אצל אברהם אבינו לא היה מזכה הרבים יותר גדול ממנו. מפיץ תורה, פתח בית מלון 5 כוכבים, רק בשביל שאנשים יגידו, תודה להשם. לא היה איש חסד. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אבל היה אמת ליעקב בתוך החסד לאברהם. 400 פרקים רק במסכת עבודה זרה. יושב, עמל, עמל בתורה. ולכן, אם נשים לב, נראה שהיצר הרע מפריע הכי הרבה בלימוד תורה. אדם יכול לבוא לעשות פעילויות של חסד, הרבה צדקות, הרבה עניינים, יצר פחות. פחות מזה. אבל עד הרגע שדרכת על הנקודה, התורה, פה היצר הרע מפגיז עם כל הכוח. פה היצר הרע בא ונותן. עם כל הכוח, עם כל המרץ. למה? מה קרה?
מה זאת אומרת? דרכת על היבלת הכי כואבת. דרכת על המשהו הכי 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 נורא והיום. דרך אגב, כדי לבוא ולדעת איך לנקות את האדם, כשהאדם צריך לבוא ולנקות את עצמו, לפני שהוא לומד תורה. כי אם הוא לא לומד תורה, אומר רבנו האריזה על דבר מפחיד. בספר הליקוטים, דף פחת עמוד א', הוא כותב דע כי כל המעשים הטובים שהאדם עושה בעודו רשע, או התורה שלומד, אין צריך לומר שאינו נותן כוח בקדושה. אלא אדרבה, מוסיף כוח בקליפה. ועליו נאמר ולרשע אמר אלוקים עליך לספר חוקיי, כלומר שאתה מכניס דברי קדושה בתוך הקליפה, ובזה מוסיף על חטאתו פשע וגדול עוונו מנשוא. זה כדאי מאוד לרשום את המקור הזה, כי בטוח אם תגיד בשיעורים, 100%, איפה זה כתוב? אומר רבנו האריזה על הלו, אם האדם לא חוזר בתשובה, כל התורה והמצוות שהוא עושה הולכים לתומה. אז מה בן אדם אומר? אתה יודע מה, אני אבוא לשיעור תורה סתם ככה, ולא אחזור בתשובה, יישאר בתומה שלי, גם וגם, תן ליהנות, גם מפה וגם מפה. אומר, אתה נותן כוח לקליפה. לכן לפעמים רואים בעלי תשובה, מתחילים את הדרך, פתאום נופלים, נהיים יותר רשעים ממה שהם היו. יש אחד, השם יחזיר אותו בתשובה. היה מזכה הרבים גדול, הוציא ספר, תח, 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 תח. היום נהיה מחטיא הרבים. השם יחזיר אותו בתשובה. איך, מה קרה? אומר רבנו האריזה, אם אתה לא שב בתשובה שלמה, אם אתה לא מנקה את עצמך, זהו, אני עוזב את התומה, כל התורה שלך, כל הספרים שלך, כל החיבורים שלך, נותנים כוח ליצר הרע. אז היצר הרע עכשיו מוטען בדלק, של שעץ, של פוסקים. ומביא את זה גם בבאר היטב בהלכות תענית, סימן תף קופה אין א', סעיף קטן א'. ומעין זה כותב הנפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין, בשער ד' תותי, על מצוות יראת השם שהיא מוכרחת לעיקר הקיום ושימור התורה הקדושה, ובלתה גם נמאסת חס ושלום בעיני הבריות. מה זה גם נמאס את חב שלום? בדי שהקדוש ברוך הוא לא כל כך רוצה את התורה הזאת, אם אין בזה עירת שמיים. אבל אפילו בעיני הבריות, רואים בן אדם פוסק וזה, אבל אין לו עירת שמיים. שומרים איך עלה ואיך על התורה שלו. אז לכן חשוב שהאדם יבוא ויתחיל ללמוד תורה, קודם כל את הדרך הזה יבוא ויעשה את התיקונים של האבונות שלו, יחזור בתשובה, זה הדבר הראשון. בדרות קודמים גם היו עושים צומות, היו עושים סיגופים, יש מהרחו. רבי חיים ויטל בשער הגלגולים, הוא מביא שפעם אחת אמר לו האריזל, יש עליך במצח אבון חמור מאוד. מה האבון החמור? אומר לו האריזל, כשהיית קטן קיללת פעם אחת את אמא שלך, אמא שלך הצבנה אותך, קיללת אותה, ועל זה התיקון להתענות 3 ימים רצופים, לילה ויום. 3 ימים לא לאכול. אפשר לאכול בלילה? לא. פעם אחת קילל את אמא שלו? שהיה קטן. מה זה קטן? פחות מבר מצווה. 3 ימים לילה ויום. ועל ידי התענית הזה, אמר לו האריזל, תעשה את זה לפני חג שבועות, ייפסק גם כן ממני זוהמת החומר אשר בי. כולנו יש לנו זוהמה. מה זה הזוהמה הזאת? אתה רואה סטייק? בא לך סטייק? שווה זוהמה. אתה רואה אישה? בא לך? זה זוהמה. אתה רואה איזה משהו, בית מלון, נופש, אתה רוצה, זוהמה. לא תמיד, האדם מזהה שזה זוהמה. אבל זה הכל זוהמת החומר. החומר האחור, הנשמה לא רוצה סטייק. הגוף האחור, הזוהמה. עיר פרא, אדם יוולד, אדם נולד, חמור חומרי. אז הוא אמר לו, תעשה את זה 3 ימים לפני חג שבועות, כדי לקבל כוח ידיעת סודות התורה בליל שבועות. בליל שבועות למדתי איתו כל הלילה בסודות התורה, ולא ישנתי כלל כל אותו הלילה. ואמר לו, התיקון הזה של 3 תעניות הוא גילה לו סוד. שהוא גלגול של הרב מגיד משנה. הרב מגיד משנה היה אחד מגדולי המפרשים על הרמב״ם. קודש קודשים. השם שלו היה רבי וידל דיטילוזה, הוא מכונה הרב המגיד. היה קודש קודשים, היה אחד מהראשונים.
אז הוא אומר לו שהתגלגל בו נשמת הרב מגיד משנה, כי פעם אחת הרב מגיד משנה חטא בשוגג בעוון של נידה. בשוגג, מסכן, לא ידע, טעו בחישוב או משהו. אבל הדבר הזה, כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. ואמר לו, אתה עכשיו מתקן אותו, אבל היה לך גזרה שאתה תחיה בדיוק את השנים שחסרו מהרב מגיד משנה. רב מגיד משנה, בגלל הכישלון הזה, הורידו לו 44 שנים מהחיים. דם. פעם אחת, 44 שנים מהחיים. קראת, מסכן. אמר לו, אתה חזרת בגלגול לתקן, אבל על ידי העצומות הללו, תבטל את הגזרה הזאת. והוא כותב שם גם, לפני כן בשאר הגלגולים, דפנו למוד א' את כל הסיפור, את כל העסק. וזה כדי לזכות לסודות התורה. למה? כדי לבוא ולנקות את עצמו. לכן, השלה הקדוש מביא שצריך לערר בתשובה לפני הלימוד. מובא בעוד כמה ספרים ועוד כמה חיבורים. למה? לפני שהאדם לומד, לפני שהאדם נכנס אל הקודש פנימה, אל הקודש פנימה, תנקה את עצמך. חוץ מכבודכם, חס ושלום, אדם נכנס להתפנות, לא מנקה את עצמו. מאוס, כמה אתה יכול? אותו דבר, אדם מגיע עם הצועה שלו, והפסולת שלו, כל העבירות שלו, ישר ללימוד, תנקה את עצמך, תקנח את עצמך, והלימוד עצמו יכול להיות תיקון. מי שגם חזק, והוא לא תלמיד חכם, יכול גם לתקן ולצום. משנה ברורה מביא שתלמיד חכם אסור לו לעשות סיגופים וטעניות, כי זה יחליש לו את הלימוד שלו. בספר פה, אמת ליעקב, הוא מביא שיש כמה צדדים שאולי כן כדאי לבוא ולעשות טעניות למי שיכול, כדי לתאר את החומר, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. העיקר זה תורה בעמלה. ותורה לשמה. מה זה לשמה? לשם הקדוש ברוך הוא. הגאון מווילנה כותב באבן שלמה, פרק ח' עוד י' ג', שמה שהאדם לומד לשמה, אף שהוא מועט, הוא יותר טוב ממה שלומד הרבה שלא לשמה. אומר, כשאתה לומד לשמה, למה אתה לומד? לשם ידיעת התורה. אני רוצה לדעת את חוקי המלך. אני רוצה לדעת חס ושלום המלך לא יכעס עליי. אני רוצה לשמח את המלך. אני רוצה להשתמש בכתר של המלך. מה זה כתר של התורה? כתר התורה. אם האדם מתנהל בצורה כזאת, אומר אפילו קצת לשמה, הרבה יותר טוב, הרבה יותר גדול, הרבה יותר מעלה שלא לשמה. עד כדי כך. יש בכף החיים סופר, רבי יעקב חיים סופר, הוא מביא שאלו שמקבלים מלגות בעד התורה שלהם, זה לא כל כך תורה לשמה. כי סוף כל סוף, אפילו שהמלגה היא בטלה, בקושי, מה היא מספיקה? אחרי יומיים הוא כבר נגמר לו כל המלגה, נשאר לו הרבה חודש אחרי המשכורת. אבל זה מכל מקום, משהו חסר. לכן כדאי שהאדם, אפילו קצת, 5 דקות ביום, יבוא וילמד תורה לשמה. לא לשם כבוד, לא לשם פרסום, לא לשם עוד והדר, לא כדי שיהיה לי מה להגיד בשיעור. ובמיוחד, אם זה תורה שקשה לו. לוקח גמרא ארמית, לא מבין כלום, מה עכשיו אני צריך ללמוד ארמית? יושב לומד איזה ספרי פוסקים, קשה, שובר את הראש, אומר, מה יש לי רווח בזה? מה תועלת? הרי אני לא הולך להגיד מזה שיעור. זה תורה לשמה. וגם כמובן, כשאדם לומד כדי לדעת, זה גם תורה לשמה. ואדם יכול גם ללמוד בשביל שיעור ולהפוך את זה לשמה. מה? עם כל התכלית של השיעור שלו זה לשמה, כדי שיהיה לי מה לומר ולהחזיר אנשים בתשובה. אז זה עוד פעם לשמה. זה התכלית של האדם. שהאדם יטהר את עצמו, האדם ינקה את עצמו. ואברהם אבינו הצליח לעמוד כנגד כל תומת העבודה זרה שבהיה בבית אביו. המדרש הרי אומר שאבא שלו היה חוטא ומחטיא את הרבים בעבודה זרה. אבא שלו היה הספק הראשי של כל סוגי העבודות זרות. וגם יצא מתומת נידה. כל הדברים הללו זכה אברהם ושבר אותם
בכוח התורה והחסד והזיכוי הרבים. אבל הוא לא הסתפק בחסד וזיכוי הרבים. 400 פרקים רק היה לו במסכת עבודה זרה, כפי שביאר האדמו"ר מגור, ו-80 דרכים, 80 אפשרויות, איך ללמוד את אותם החמשת פרקים כאן במסכת. לנו בכל 6 סדרי משנה יש 521 פרקים. יש 4,180 משניות. אבל הוא רק עבודה זרה, 400 פרקים. מה היה לו במסכת שבת, מה היה לו בברכות, מה היה לו בבבא בתרא. אבל זה עיקר התורה, לבוא, לעמול לשם שמיים. ויהי רצון שנזכה בעזרת השם לבוא ולעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אמן כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה, ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.